החברתי הראשון. הכוח חוזר לאנשים. לי קצת תקופה בעייתית כמו כולם. האג הוא לא באמת יהיה האג, ואי אפשר להתעלם מהעובדה שאנחנו בתקופה מאוד מאוד קשה במדינת ישראל, בטח כשיש כל כך הרבה חטופים שנמצאים במרתפים בעזה. אז כל מה שנשאר לי זה לאחל בשורות טובות גם לחטופים, גם למשפחות, ושבאמת, באמת, באמת יהיה לנו קצת שקט במדינה הזאת, ובשורות טובות לכולם. התוכנית היום היא תוכנית שונה מכל מה שעשינו עד היום, כי תכף תראו גם למה, אבל החלטנו לייחד את התוכנית הזאת לשירת הלדינו. שירת הלדינו היא אוצר בפני עצמו, שלאט לאט גם מקבל איזושהי תנופה. כל מי שנמצא בכל הפסטיבלים בים המלח רואה איזשהו קרנבל שלא נגמר, והוא די מעניין מה שקורה שם, אבל בעיקר זה הדור היותר בוגר, מי שגדל ולמד ודיבר בבית עם ההורים, עם הסבא והסבתא, והדור הצעיר קצת נשקע. אבל היום זה קצת שונה, כי נמצאת פה רנה בנימין, שהיא זמרת לדינו, ותכף אנחנו גם נראה אותה, והנה היא ממש, רואים אותה עכשיו. שלום רנה, ערב טוב. שלום, ערב טוב. עכשיו גם ישמעו אותך, ערב טוב. ערב טוב. מה שלומך? בסדר גמור. רק תתקרבי טיפה למיקרופון. מעולה. אז אנחנו כבר הכרנו, וכמו שאתם רואים, הצופים והצופות, יש פה גם עוד נגנים באולפן, וזה מרגש לגמרי, כי יהיה פה הופעה בלייב, אבל אנחנו קצת מכירים, והצופים והצופות פחות מכירים מי זאת רנה בנימין, אז ספרי לנו מי את. שלום, אז אני רנה, אני בת 19, ובעצם אני זמרת ומוזיקאית בתחום הלדינו והשירה של נוסח ספרד. אני בעיקר מופיעה ומעלה גם לרשתות החברתיות, באמת כדי גם בעצם לחבר את הדור שלי שהוא מאוד, מה שנקרא, אפילו לא מכיר בכלל בתרבות הזאת. זה כזה מה שאני עושה. כן. ספרי לי, איך הגעת לשירת הלדינו? בטח. בעיקרון, נגיד ככה שאני מוזיקאית. 10 שנים, אבל בכלל באתי מהאופרה כאילו, לימודים הקלאסיים, למדתי בקונסרבטוריון והכל, ובאמת בכמה שנים האחרונות, בעצם ב3 שנים האחרונות עכשיו, בערך, מה שנקרא, חיפשתי, זה כבר איזושהי תקופה כזאת שבה הרגשתי שאני מאוד, יש לי מספיק את הכלים לצאת כזמרת ולדרך שלי. אז ראיתי בשדות זרים, מה שנקרא, כמו שיסמין אוהבת לומר, והייתי, אם זה באופרה, אם זה בלט, כל מיני מקומות, ובסוף הבנתי שהנשמה שלי
היא הולכת למקומות היותר עתיקים. היא תמיד הייתה כזאת, כאילו כל מי שמכיר אותי יודע שאני מאוד בן אדם שמתעסק בהיסטוריה, ארכיאולוגיה. זה הדברים שאני מתעסקת בהם, ופשוט ממש, איך שממש הגעתי כאילו ללדינו, בעצם ממש היה ערב מגמה, בכיתה י"ב בעצם, שסיימתי את המגמת מוזיקה, אז נתנו לנו את האפשרות להרכיב הרכבים שהם לא חלק מההרכבים המובנים. ואז פשוט פתאום הבנתי שאני לא רוצה לעשות עוד איזה שיר פופ, עוד איזה שיר רוק, עוד איזה שיר... פתאום מה שכאילו הגיע אליי זה היה המנגינות מהבית כנסת, והדברים שסבא היה שר לי, או כזה אומר לפעמים פור דיו סנטו, כאילו, פתאום השפה, הבנתי שהיא חלק ממני, כאילו שנים לא נתתי לזה באמת את המקום כאילו, זה היה כזה משהו שעושים לצורך העניין בראש השנה, בפסח שרים כזה, אברהם אבינו, נגיד, אבל לא ייחסתי לזה חשיבות, ואז פתאום הבנתי שהנשמה המוזיקלית שלי, האוזן המוזיקלית שלי הולכת לשם. אז משם החלטתי, ובאמת העליתי הרכב ראשון של הלדינו, ודווקא שם לא לקחתי אפילו שיר שהוא לדינו ככה, כאילו מוכר. לקחתי משהו שאני מכירה, משהו שממש מהבית שלי, כי יש המון מסורות ללדינו. אז כן, משם זה התחיל בעצם. אז לפני שאנחנו נדבר על כל ההיסטוריה ומאיפה הגעת, ונראה לי שיש פה סיפור של רשות העתיקות, ארכיאולוגיה, ויש פה הרבה דברים, אבל מגניב לגמרי. אני אשמח רגע תציגו אחד את השני, או בוא נתחיל ממך קצת עליך. סבבה. רק טיפה קרוב למיקרופון, ואז יהיה בכלל מגניב. אז אני שחר, אני בן 19. הסיפור שלי במוזיקה התחיל בערך בגיל 13. מאז הוא מתמיד בבית, אני זוכר שישבה לנו דרבוקה קטנה כזאת בפינה של החדר. ובגיל 13 התחלתי כזה להשתעשע איתה קצת ולראות מה יוצא. ולאט לאט ממש התאהבתי בזה, והתחלתי ללכת למורה שלימד אותי את כל התורה של הקצב, את כל תורת הריתמיקה, אם זה קומפוזיציות ואם זה טכניקה, ולאט לאט צללנו לכל מיני מוזיקות שגם אני מכיר מהבית, אני בא מבית טורקי, אז ככה שזה בער בי כזה מגיל קטן. ואחרי בערך 3-4 שנים שאני מנגן גם בכל מיני חפלות ובכל מיני מסיבות, אפילו מסיבות טבע עם הדרבוגה, הגעתי לבית ספר מדהים שנקרא אל-שייח בתל אביב. שם נכנסתי קצת יותר לעומק של הלמידה של המוזיקה המסורתית, גם של טורקיה וגם של מוזיקה מצרית קלאסית וסורית קלאסית וכל מיני כאלה, והתחלתי ללמוד אוד ופסנתר ולסלול טיפה יותר עמוק. ושם גם הכרתי את רנה לומדת גם איתי בבית ספר. אז ככה הכרנו ונפגשנו, וגם לי המוזיקה הזאת, העולם של הלדינו מוכר. סבתא שלי בעצם היא דוברת לדינו. ושסיפרתי לה שאני מנגן ככה בהרכב לדינו ואנחנו זה, והשמעתי לה את השירים, אז היא מאוד התרגשה, ואמרה הסכימה איתי שזה מאוד חשוב לשמר את המסורת. אני בכלל מאוד מאמין שכל מוזיקה מסורתית עתיקה של פעם, חשוב מאוד לשמר אותה, כי לדעתי זה הדבר שהכי יפה במוזיקה, האותנטיות והשמירה על המסורת של פעם. אני חייב להגיד אני מקשיב לכם, תכף אני אשמע את כולם, אבל זה לא מובן מאליו, כי תמיד אנחנו הולכים לחדש איפה שיש, אולי אנחנו בעולם של רייטינג, טיק טוק וכאלו, ודווקא המקום הזה של ללכת למסורת, ללכת לסבתא, הוא א' לא מובן מאליו, זה פעם אחת. בטח בגיל שלכם שאתם רוצים, מה שנקרא, לעשות הכל מהר, להיות מפורסמים מהר ולעשות הרבה כסף, אבל יש בזה, אני אגיד רגע את זה בזהירות, אני קצת יותר גדול ממכם, אבל זה בעיקר מעיד על איזה בית הגעתם ממנו. כשאתה הולך לספר לסבתא, רנה מדברת על סבא שלה, אז זה בעיקר מדבר על השורשים שלכם. עד כמה הם עמוקים בכם, גם אם אתם רוצים או לא רוצים. כשאתה מדבר על הבית הטורקי, אז המוזיקה הטורקית היא מאוד מאוד עשירה פעם אחת, היא גם מאוד מאוד מעניינת, ואין ספק, בכל ארצות הבלקן ובטח בטורקיה,
איזמיר זה מה שנקרא, מי שאין לו, לא יודע לדינו, לא יכול להיכנס לאיזמיר. נכון. זה חלק מהעניין, אין שאלה שם. סבתא שלי מאיסטנבול, אבל כאילו... כאילו, איסטנבול. יאללה, בסדר, גם איסטנבול, אבל שמח לשמוע. שלום. אהלן, מה העניינים? מה שלומך? פגז לגמרי, ספר לנו, מי אתה? אני יונתן חיון. האמת שאני פחות בקשר של לדינו. אני יותר בא מעולם הרוק. התחלתי לנגן גיטרה בערך בגיל 12, אני בא מבית מאוד מוזיקלי, כאילו אבא שלי מפיק, עבדתי עם הרבה גדולים, לאה שבת, גרי אקשטיין כאלה. תמיד... גרי אקשטיין, כמה זמן לא שמעתי את השם. אני מעריץ גדול. תמיד ברחתי למוזיקה, מגיל מאוד קטן, כי זה היה הרבה יותר קל מתקשורת חיצונית. אתה מרגיש שאתה מצליח לבטא... הרבה יותר טוב. אני כותב שירים מגיל מאוד צעיר, כותב ומלחין, החבר הכי טוב שלי פה, על הבאס, שחר פנחס אשי. מאז גיל מאוד קטן אנחנו היינו יושבים בחדר וכותבים שירים ביחד. בורחים קצת מהמציאות לעולם שלנו. נראה הרבה יותר קל. שזה כאילו, מה שנקרא, אני רק רוצה לכוון את המצלמה, אבל... שיראו איזה בחור יפה אני. לא, זה שאתה בחור יפה זה לא שאלה בכלל. אין שאלה, הנה עכשיו גם רואים אותך והכל פגז. תגיד לי רגע, עולם הרוק הוא קצת שונה מעולם הלדינו. עולם הרוק הוא שונה מעולם הלדינו, אבל בסופו של דבר מוזיקה מונעת מרגש, ואני איפה שהרגש נמצא אני הולך לשם. אז מה נגע בך בלדינו? אני מה שנגע בי, כאילו אני את האמת אף פעם לא לגמרי נמשכתי ללדינו, הכי שהגעתי לאזור היה ג'יפסי קינגס. רנה שהיא חברה מאוד טובה. שאלה, אני מאוד מחובר בנפש. טוב, היא הטלקית, זה הבנו. היא החיבור. אז לשם באתי בשביל לגן. ועל הדרך גם גיליתי מוזיקה שהיא מאוד יפה ומרגשת. קשה שלא להתחבר. וכששמעת את זה, כאילו, מה עשה לך? מה עשה לי? יותר הזרימה. כאילו, זו מוזיקה שיש בה נורא זרימה, שנורא כזה, הקלים הולכים אחד עם השני, וזה מרגיש כמו ערבוב אחד גדול. אבל בקטע יפה. אז אני לא שואל מה אתה מעדיף יותר, רוק או לדינו, אני אעזוב, אתה לא חייב לענות, הכל בסדר. ברור, הכל בסדר, הכל טוב, אבל זה מעניין, כאילו המנעד הזה שבין רוק, בין אם הוא, מה שנקרא בלדות או רוק כבד, לבין מה שנקרא לדינו, שזה הצד השני, נראה לי... בכללי בתור מוזיקאי אני מנסה להתעסק בכמה שיותר סגנונות. אני... גם עובד עם להקה בשם אנטיפסטי, שאנחנו בדיוק לקראת שחרור אלבום ראשון. יאללה, נו, שעה טובה. כן, תודה רבה. אז באלבום הראשון שלך אתה רוצה פה לבוא יאללה, נדבר. אז משם אנחנו עושים יותר פאנק ורוק. יש את הפרויקטים האישיים שלי, שאני עושה יותר מוזיקה שהיא פולק ושקטה. לאחרונה גם התחלתי לעבוד על פרויקט באנגלית, לנסות קצת לגעת בבינלאומי. אני בכללי אוהב לגעת בהרבה צבעים של מוזיקה. אתה מנגן רק על גיטרה? אני מנגן על גיטרה, אני מנגן על בס, על פסנתר, ואני שר ומפיק. אומרים ספיצ'לס, כל הכבוד, זה לא מובן מאליו. שלום לך. בסדר, למדתי מהזה. שלום, שמי יובל דגן, אני מנגן על סקסופון כבר 11 או 12 שנה, אם אני לא טועה. ועל חלילי צד ושאר כלי נשיפה, משהו כמו 4 שנים. למה דווקא הכלים האלו? כאילו, מה היה בהם ש... אני בא מבית שמאוד מאוד אוהב ג'אז ומוזיקה קלאסית ורוק, כאילו מאוד מגוון, אבל הז'אנר שהכי תופס אצלנו בבית זה ג'אז. כאילו, אבא שלי מאוד מאוד מבין בעניין, הוא גם כתב ספר על הג'אז בישראל. וואלה. כן. מה השם של הספר? 50 השנים הראשונות של הג'אז בישראל. אז אני מבין שאתם על החוף באילת כל שנה? כן. באילת, כל מיני פסטיבלים, אנחנו עושים טיולים משפחתיים מאוד מאוד כיפים. אני התחלתי לנגן סקסופון כי אח שלי התחיל לנגן סקסופון, ותמיד הרצתי אותו, תמיד רציתי להיות כמוהו. למדתי בכיתה א' בבית ספר לאמנויות, אבא דחף אותי לזה, רציתי ללמוד באותו בית ספר שאח שלי למד, ואז הוא אמר לי, בוא תנסה בית ספר לאמנויות, נראה מה יוצא. ואז עד כיתה ט' הייתי שם, ואז המשכתי לתיכון תלמה ילין. וזהו, אני לא רואה את עצמי עוסק במשהו אחר מאז. לא, א', אתה יודע, רואים את החיוך שלך ומספיק כדי להבין עד כמה אתה נהנה מזה. ואיזה מוזיקה מעבר לג'אז אתה... מבחינת לנגן, אני מנסה באמת להתנסות בכמה שיותר. אני משרת בתזמורת צה"ל, אז אני מנגן גם מוזיקה קלאסית, מוזיקת מצעדים וכאלה.
וגם פה לדינו, ועוד כל מיני פרויקטים של חברים, כל מיני מוזיקה מודרנית, פיוז'ן, כאלה. מה הכי מושך אותך אבל? הכי מושך אותי כנראה ג'אז. זה ג'אז או מטל, האמת. וואלה. זה שתי האהבות הכי גדולות שלי בחיים. לא, זה אני יכול להבין, אבל זה יפה שאתה מנסה כאילו ומתנסה בדברים אחרים. טוב, תזמורת צה"ל, זה כנראה הדבר הכי מרובה שיש ever, אבל זה בסדר, זה גם סוג של התנסות. בכל פינה שם אפשר למצוא סוג אחר של מוזיקה, אז אפשר באמת, עם כל הריבוע, איכשהו להכניס את הריבוע הזה לכל מיני צורות אחרות של מוזיקה, וזה באמת, זה מאתגר, אבל זה מאוד מספק שזה מצליח. מה מאתגר שם? קודם כל, אנחנו מנגנים כל מיני יצירות, אני לא בא מרקע של מוזיקה קלאסית בכלל, אז מבחינתי זה אתגר לנגן מוזיקה קלאסית על סקסופון, ובכלליות לקחת את הטכניקות האלה ולהלביש אותן על כאילו מוזיקה, או להתאמן על הדברים האלה בבית, בכלל דברים, תרגילים שלא הכרתי בכלל, או כל מיני יצירות שלא הכרתי פתאום. ואתה מרגיש שזה משפר את הביצועים? כן, חד משמעית. כאילו, אני חושב שאם לא הייתי הולך לתזמורת, אז היו חסרים לי כמה דברים שיש לי עכשיו. האמת שאני חושב על זה, אז מכל מה שאמרתם, דווקא הגיוון הזה מאפשר לעשות את המעברים ולעשות את השילובים, בטח כשאתה גם מפיק וגם כותב, אז דווקא המקום הזה של לקחת קצת מכאן וקצת מכאן, לייצר פה איזה, מה שנקרא, 1 ועוד 1 זה 3. זה בכללי הכי מעניין. כן, כן, זה, אני הכי... אדם משכיל זה אדם מצליח. אתה יודע... ומשכיל לא בהכרח, אתה יודע, בדרך של בית ספר. אני תלמיד מאוד גרוע, מאוד מאוד גרוע, אני לא מוציא תעודת בגרות, לא כלום. אני מדבר משכיל בדרך של להקשיב לסביבה, לראות דרכים שהם לא הדרכים שלך בהכרח. אז אני יכול להגיד לך, תהיה רגוע, יש עוד הרבה אנשים שהצליחו גם בלי מערכת החינוך בישראל. אני רגוע. אתה יכול להסתכל, אני נדבר אחרי זה ואני אספר לך עוד כמה דברים. סומך עליך. אבל אין ספק שדווקא המנעד הזה בין כולם הוא דווקא מעניין. טוב, אנחנו עוד נשמע אותך. שלום. מה נשמע? תתקרב, תרגיש בנוח, הכל טוב. מה שלומך? בסדר גמור, אני שחר אשי, הבסיסט שג'וני פה עשה לי הייפ לפני. הרים לך לגמרי. כן, הרים לי פה הגיענו. אני בגדול התחלתי את המסע שלי במוזיקה, מהעולם הקלאסי בכלל, בתור קרן יער, שזה בכלל כלי לא קשור בזה, שלא להעליב את קרנות היער. לפי איך שאתה אומר את זה, זה לא קשור לכלום, כאילו. כן. אוקיי. אני התחלתי בערך בכיתה ד', ומאז אני תמיד רציתי לפתוח את עצמי לעוד סגנונות, תמיד ניסיתי, ובסביבות התיכון, כמו רנה, באמת נפתחתי לסגנונות חדשים, הלכתי לנגן בס, הלכתי לנגן רוק, ג'אז, פאנק, כל הסגנונות, ועכשיו, כששמעתי שג'וני מנגן פה, בלדינו, אז ממש התלהבתי, רציתי גם, כי זה סגנון שהוא עדיין לא נגעתי בו, ואני חושב שהוא מאוד מעניין. יש פה בעצם נגיעות של כל המוזיקה הספרדית, כל המוזיקה היהודית, וכל המוזיקה הערבית, זה בעצם שילוב של הרבה סגנונות, ואני חושב שזה סגנון מאוד מיוחד באופן כללי. לאיזה מוזיקה אתה הכי מתחבר? האמת שאני לא יודע, אני חושב ג'אז, פיוז'ן, כל הסגנונות המעצבנים. אתה יודע, השאלה את מי הם מעצבנים. א', זה, אתה יודע, הכל בסדר. כן, כן. יש כאלה שיגידו שמטל, הם לא מוכנים לשמוע, למה כל שירה, אז הם מרגישים שמישהו צועק עליהם. אתה יודע, זה כל אחד אני אוהב שצועקים עליי, סתם. לך לחדר. סתם, אז כן, מאוד נרגש להיות פה בדבר הזה, וכן. מה אתה הכי אוהב בלדינו? באמת העניין שזה שילוב של כל כך הרבה סגנונות, של כל כך הרבה צדדים שונים בעולם, ובכללי גם כל הקצביות בזה, זה דבר שהכי מעניין אותי. כן. חברים, אתם ממש, אבל ממש מעניינים. ואני, תכף אנחנו עוד נחזור אליכם, אני עוד אציק לכם, אבל אני רוצה רגע לחזור אלייך, רנה. תכף אנחנו גם, באנו לפה גם לשמוע אתכם מנגנים. אבל אני רוצה רגע שתספרי לי בוא רגע נחזור קצת להיסטוריה שלך.
היית 4 שנים במקהלה ייצוגית. כן. ספרי לי רגע על התקופה הזאת. אז למדתי כאילו בקונסרבטוריון בפתח תקווה, והייתי בעצם ב4 שנים במקהלה ייצוגית שנקראת קנטבילה, שזו הייתה תקופה בשבילי מאוד אינטנסיבית, אבל גם מאוד מעשירה מבחינה מוזיקלית. בעצם גם התחרנו בארץ וגם התחרנו בעולם, וכל מיני קונצרטים והפקות, נגיד עם שמות שלפני זה לצורך העניין לא חשבתי שאיכשהו ככה, אתה יודע, אני אצליח. כאילו עם דויד ברוזה ודני סנדרסון, וכאילו באמת המון. זו הייתה תקופה שבאמת בעיקר התמקדה, כאילו, מה שעושים שם זה בעיקר שירה קלאסית, אז ככה כאילו, באמת, כמו שחזרו פה ואמרו, ממש לקחתי את הדברים האלה, ואת התרגילים ואת הטכניקות, ולמדתי ושמתי על עצמי, והיה לי ממש טוב שם, בסך הכל. ואז המשכתי כאילו יותר ללימודי פסנתר, סיימתי שם במחלקה לפסנתר, עם מורה מדהימה. מי זאת המורה? מרים שרגא, אז אני אצלח לה. אז כאילו, מה שעשיתי, עשיתי שילוב בין הפסנתר לבין המקהלה, ואז בסוף המשכתי רק בפסנתר. כי הרגשתי לפחות, כי הייתי 4 שנים, והרגשתי שאני יכולה לעשות דברים שהם קצת מעבר, להיות במקהלה ולשיר את, כאילו, זה דברים שהם הכי יפים בעיניי בעולם, כן? אבל רציתי יותר, הרגשתי שיש לי יותר לצאת. ואז מה, הרגשת שאת יכולה לעמוד על הבמה לבד? כן. את לא צריכה את העזרה, מה שנקרא, של כולם? לקח לי המון זמן, אני חושבת, כאילו, לדעת על עצמי שאני יכולה לעשות ולהעמיד מופע לצורך העניין, ולדעת איך להופיע. זה קרה, כאילו, כן, הרגשתי שאני שמה, ושאני יכולה לעשות את זה גם לבד. ובאמת, כאילו, מי שרואה אותי מופיעה והכל, אם זה, ראו אותי יותר בסגנונות אחרים, אבל גם בסגנון הזה של הלדינו, יש, כאילו, מאוד משפחים אותי על איך שאני מופיעה. עזוב את השירה נגיד, אבל על איך שאני מופיעה, וזה כאילו מבחינתי נותן לי את הביטחון להמשיך ולעשות את הדברים האלה, ולא להישאר במקהלה, שלצורך העניין המקהלה זה דבר נפלא, אבל זה מאוד מקובע, מאוד, כאילו לפי דעתי מחבא אותך, פחות נותן לך, מעמיד אותך בסיטואציות שהן יותר נוחות, פחות נוחות, וככה כאילו פחות מגנים לפי דעתי את מי שאתה, אבל זו הייתה תקופה מדהימה, ואני מאוד מודה על זה. אני חושב שזה נותן גם איזשהו כלים, שנקרא, כדי שתוכלי לעמוד ולהופיע. כן, בטח, חד משמעית. גם המורים עצמם שהיו שם באמת מהטובים בארץ, לפחות בקונסרבטוריון שלנו, באמת נתנו הכל, וגם הם כן עבדו איתנו על לעמוד על במה ועל זה, אבל כאילו, אני רואה את זה, אני עדיין רואה את זה שבמקהלות בעצם, זה יותר קשה. אז ותספרי לי רגע על מה זה אומר לעבוד עם דיוויד ברוזה או כאלו. זה היה כאילו, הפקות. אתה פתאום עומדים לידך, ותספרי לי רגע על ההוויה הזאת. זה היה כאילו הפקות מטורפות. לצורך העניין, זה היה כאילו גם המקהלה שלנו, שכללה אז נגיד צפות 40 איש, אני חושבת, וגם תזמורת בדרך כלל, כאילו תזמורת של הקונסרבטוריון. זה כן חוויה מדהימה. ומאוד, כאילו אתה פתאום כזה ממש פוגש את האנשים ואת המוזיקה שאתה גדל עליה, וזה מטורף. אני חושבת שהדבר כאילו, עליי בכל זה השפיע, ופשוט ברמה של למקצע את היכולות שלי לדעת, כאילו, להיות מספיק טובה בשביל להיות בדברים האלה בעצם. אז כאילו, ככה עשיתי את זה. ובבית יש אנשים שעוסקים במוזיקה? לא. חוץ מסבא שהיה שר כזה כשהוא מכין את הארוחות שלו בשבת, או לוקח אותי לבית כנסת, וזה, האמת שלא. סבא היה גר בפתח תקווה? לא, זהו, אז זה מסובך. זה סבא מהצפון הכוונה, שהוא ככה... איפה בצפון? אזור של בית שאן, אם אתה מכיר, כבר תעבור כזה, כאילו, שמה. מדינה קטנה, אבל מכיר. אז הוא באמת, הם פשוט היו משפחה דתית, אבל, כאילו אנחנו לא, אבל הם משפחה דתית, ובאמת, אני חושבת שאת כל החוויה שלי של הבית כנסת התחילה שמה, כאילו בבית כנסת יש המון המון מקום אצלי גם עכשיו, לצורך העניין, אבל זה באמת התחיל ממנו כזה, זה יותר שירים, הוא היה כזה, הוא נורא אוהב שירי ארץ ישראל יותר, הרבה יותר שירי ארץ ישראל, וגם אמא שלי שהיא בכלל חינכה אותנו על ירדנה ארזי, אבל אתה יודע, לדעת הכל, כאילו... לא, בסדר, כי היה שתי קבוצות, עופרה עזה וירדנה ארזי. יש אצלנו במשפחה לדברים האלה, אבל אמא שלי גם ממש חינכה אותנו יותר על שירי ארץ ישראל, או על השירה הקלאסית, כאילו זה יותר... אבל הקטע של הלדינו זה בא באמת יותר מחגים, או יותר דברים שהייתי שומעת בבית כנסת, כאילו, זה שמה, בעצם יותר. אז תראו, הזמן עובר כשנהנים, עבר כמעט חצי שעה, ונראה לי שהגיע הזמן שנשמע אתכם שרים. מה אתם אומרים? אפשר. יאללה, אז אם אפשר ככה. אני מאשר. אתה מאשר, אז אני זורם איתך. אז לפני שאנחנו שרים, ותכף אני נותן לך גם את
מיקרופון. שאלה רגע, תספרי לי איזה שיר אתם הולכים לשיר, ולמה בחרת את השיר הזה? בטח, אז אני חושבת שנתחיל באדיו קרידה. הסכם? אוקיי, יפה. ולמה בחרת את השיר הזה? אז ככה, מעבר לזה שהוא אחד מהנכסי תרבות הכי גדולים שיש, כאילו כשאומרים לדינו בדרך כלל, נשיר את אדיו קרידה, זה באמת נכס צאן ברזל לתרבות הזאת. בחרתי אותו, כי זה שיר שמדבר על פניו על אהבה בין בני זוג, אהבה טרגית כנראה שהסתיימה. בעצם הכותב, הוא כאילו מדבר על זה ואומר שהוא ממש היה מצולק מהאהבה הזאת, למרות שהיא הייתה מאוד מאוד גדולה, וממש מחשיב את אותה האישה הזאת כמתה. אבל למה בחרתי בעצם את השיר? כי יש אנשים שמפרשים את השיר הזה כהמערכת יחסים בין היהודים, שאז ממש כאילו בגירוש ספרד, לבין ספרד עצמה, כי את המכות כביכול שהם קיבלו, את הגירוש, כאילו, כל מה שעשו להם שם, הם קיבלו לא ממישהו שהוא זר להם, לא ממישהו שהם לא אוהבים, אלא ממש מהמדינה שהרגישה להם בית, כאילו עד 1492 לפי דעתי, כאילו היה טוב ליהודים בספרד בסך הכל, עד שעלה המנדט הנוצרי והכל, אבל... אז אני אגיד רגע רק, אם אנחנו מדברים כבר על היסטוריה, אז ב-1391, כ100 שנים לפני, היה את גזרות קאנה, ששם כבר התחיל תקופה יותר בעייתית בספרד. ואפרופו לאדיו קרידה, יש עוד בית שלא תמיד מדברים עליו, אבל הנה, את מחייכת, אז את מכירה אותו, אבל למי את מקדישה אותו? את השיר? את השיר? כן. אני חושבת, דבר ראשון ליסמין, שהיא מורה שלי. יסמין לוי. יסמין לוי, כן, לא. אחרי השיר אנחנו נדבר עליה. נדבר עליה, היא... כאילו ממש, גם האמא הרוחנית שלי במוזיקה, וגם הייתי רוצה, כן, אמא הרוחנית שלי, ואני מקדישה לה את השיר הזה. הביצוע הראשון ששמעתי לשיר הזה, חוץ מסבא, היה שלה. ויש לה משהו אני לא יודע איך אני יכולה להסביר על יסמין. יש בה משהו שהוא כל כך כאילו ממכר ומדהים, וזה כבוד גדול. וגם למדתי אותו, היא גם לימדה אותנו את השיר הזה, אז כזה, כן. סבבה, אז אנחנו נקדיש את זה, את השיר ליסמין לוי. אני בהזדמנות הזאת גם מקדיש אותו לסבא שלך. גם סבא שלי ברור. ובואו נשמע. קדימה. נתחיל? דומינו. סליחה. הכל טוב. כן. Madre, cuando te parió y te quitó al mundo, corazón ella no te dio para amar segundo. Corazón ella no te dio para amar segundo. Querida, no quiero la vida, me la amargaste tú. Adiós, querida, no quiero la vida, me la amargaste tú.
que otro amor. Bajar atrás puertas, espera otro ardor, que para mí sos muerta. Espera otro ardor, que para mí sos muerta. Querida, no quiero la vida, me la amargaste tú. Adiós, querida, no quiero la vida, me la amargaste tú. האמת שמגניב, מגניב, מגניב לגמרי, לגמרי, לגמרי. וזה... אני מסתכל רגע תוך כדי ומנסה גם לקרוא ככה ולראות, אבל זה האמת מרגש לשמוע את כולכם ככה ביחד. האוזן הלא מוזיקלית שלי, אבל אני גם לא אובייקטיבי, כי אני בעדכם, אז הכל בסדר. דיברנו על זה שאת אוהבת לשמוע את ינית. כן, ינית אסולין. אז תספרי לי רגע על איך הכרת אותה, למה דווקא אותה את אוהבת לשמוע. כן, אז אז באמת מה שקרה אחרי הרכב שעשיתי, אז כאילו, בוא נגיד את זה ככה, ידעתי שהדבר, כאילו, הבא שאני רוצה לעשות הוא להתחיל להתארח במופעים. עכשיו, את ינית אני מכירה יותר מהדברים, כאילו, כאילו, מדי פעם ראיתי אותה בפסטיבלים, ראיתי אותה, הייתי שומעת אותה, ביצועים שלה, נגיד, נסי על עמו שעשינו, ובעצם, מה שקרה זה שכאילו כתבתי לה, הייתי בערך בת 17, יחסית עם הרבה אומץ, אבל בסדר, כאילו, אני קטנה מכולם בשנה, אז ככה שהגיל מסתדר. כתבתי לה, והייתי כזה, אני זמרת, עוסקת בלדינו, מתחילה, הייתי אומרת, והיא קיבלה אותי ישר בזרועות מאוד מאוד פתוחות, והנגנים שלה, הם כאילו, בין הנגנים באמת הטובים בארץ, הם עד היום כאילו זכורים לי, כי אנשים ממש קיבלו אותי ממש ממש יפה. אז התחלנו לדבר, ואז הגעתי בעצם לחזרה איתה, ועם הנגנים, ועבדנו על נסי על עמו, שזה אחד מהשירים שגם הכנו אותו כאן, וכן, בפעתי איתה, והיה באמת... כי זה היה נורא מרגש בשבילי, כי באמת זה היה הפעם הראשונה שאני מופיעה כזמרת עצמאית, סוג של, כאילו, לא עצמאית לגמרי, אבל הכוונה רק אני. וכן, זה ממש מדהים, וחוויה ממש ממש טובה, ועד היום היא השראה מאוד גדולה בשבילי, ויש לה מקום מאוד חם בלב, אז כן, היא בן אדם מקסים. ספרי לי רגע על סבא. סבא? בטח. כן, ספרי לי רגע על סבא ועל הבית כנסת שדיברת עליו. ונראה לי שיש, סליחה, נראה לי שיש שם את אותו עומק שדיברת עליו, מה חיבר אותך שם? כי הרי אני מניח שלא ביקרת אותו כל שבוע. לא. וזה בצפון, אתם גרים בפתח תקווה, ואז תספרי לי, ואתם גם לא מבית שהוא מוזיקלי. נכון. אז זה די, זה לא שזה מפתיע, אבל זה... זה חד משמעית, כאילו תמיד שואלים אותי כזה, מי מנגן במשפחה, מי זה, אבל... חשבו שאני הבת של ינית במופע שלה, אבל לא. לא, אבל זה הגיוני, כי תסתכלי פה על כל הנגנים, לכולם יש איזשהו רקע בבית שדחף לעשות את זה. לא, כאילו מוזיקה אצלי לפחות היא, מבחינת ההורים שלי, זה אפילו התחיל יותר טוב, כאילו יותר מוקדם בעצם אצל ההורים שלי, הם דבר, כאילו מהשנייה הראשונה שנולדתי, כאילו כך מספרים, השמיעו לי את ספנטל אסטל לשלם השפלן, שזה זמרת כאילו מטורפת. הם כן הם כאילו, הם לא מוזיקאים בעצמם, אף אחד מהם, אבל יש להם אהבה למוזיקה. אז נתנו אותה לי. וסבא הוא היחיד באמת שאני עכשיו אובייקטיבי לחלוטין, אני באמת חושבת שהוא שר מאוד מאוד יפה. וכאילו, מה שבעצם תפס אותי שם היה בעיקר הפעמים שכן הגענו לשם, שזה נורא שונה מפתח תקווה שהכל כזה בניינים והכל כזה... שם זה כזה מטה כזה, ונוף של הצפון,
זה, החוויה הזאת של להיות שמה, שסבא מבשל, והוא שר שירים, לרוב שירי ארץ ישראל, כאילו ככה זה תמיד. זה כאילו נורא, זה היה נורא יפה בעיניי, זה נורא חיבר אותי. עכשיו, העניין של הבית כנסת, זה ממש, זה גם הבית כנסת וגם הקידוש. זאת אומרת, היה לו את הדברים מאוד מאוד מיוחדים. זאת אומרת, נגיד אם זה הפיוט של הסדר לסעודתה, שהוא לאו דווקא של, כאילו של העדה הספרדית, כאילו כן, אבל לא של הדובר הלדינו, זה היה דברים מאוד מיוחדים, דברים שנורא תפסו לי מבחינה מוזיקלית את האוזן. אז זה משמה. והעניין של בית כנסת, זה הייתי חשפה לבית כנסת מגיל מאוד קטן. כאילו, אנחנו לא משפחה דתית, אבל אתה יודע, כאילו, אנחנו נחשבים מסורתיים, זאת אומרת, בית כנסת הוא לא משהו שעזר לי. אז יש כל כך הרבה יופי בלשמוע, אתה יודע, כאילו את החזן, ואת כולם חוזרים אחריו, וזה דבר שכאילו, הייתי בתור ילדה, הייתי כאילו, יושבת ככה, הייתי משתתקת, כאילו, וואו, זה מדהים, יש כל כך הרבה עוצמה, בטח בחלל הזה, בכלל, איך שהוא בית כנסת בנוי. אז כן. ומשם כאילו זה הגיע. אני חושבת שבכללי, אבל אצלי, מה שכן דווקא עוברת במשפחה, זה העניין הזה של היסטוריה וארכיאולוגיה, וכאילו מעבר לזה שסבא שלי, שוב, יש לו כל כך הרבה, כאילו, אנחנו לא דומים כאילו זה, אבל יש לו בינינו כל כך הרבה נקודות דמיון. באמת, הוא נורא גם אוהב היסטוריה, הוא לוקח אותנו לטיולים בעתיקות שם. וזה משהו שאני גם כאילו מגיל קטן ספקתי. אז כאילו העיסוק הזה בהיסטוריה ובארכיאולוגיה, סליחה לי שתי, הכל שלי, כן. הכל בסדר, לאט לאט. אז כאילו, העיסוק הזה בהיסטוריה ובארכיאולוגיה זה דווקא כן משהו שבא מהבית. וזה משהו שאצלי לפחות, כאילו מגיל קטן, זה היה העיסוק שלי, כאילו מזה התעסקתי, לא בסיפורי נסיכות כאלה ואחרים, למרות שגם לזה נחשפתי, אבל יותר פשוט עניין אותי העניין הזה, אז ככה על למצוא את הזהות שלי, את ההיסטוריה ואת השורשים שלי, זה משהו שכאילו בא בטבעי. זה תמיד הייתי ככה, זה בטח שמחה מוזיקלית. כאילו. וכשאת מדברת על זהויות, אז זהות זה משהו הרבה יותר עמוק מההיבט הדתי, אלא יש פה משהו הרבה יותר עמוק. כשמדברים על זהויות, אז אני מניח שלא רק תרבות הלדינו היא נמצאת. את מרגישה רגע במרחב עוד זהויות שאת מתחברת אליהן, זאת אומרת, מעבר למוזיקה הלדינו, יש עוד מוזיקה או עוד דברים שזה מעניין אותך? כאילו בזהות שלי, כוונה. כן. כאילו אני חושבת, העניין הזה של זהויות אצלי לפחות, הוא מאוד, כאילו מה שאני מוצאת עצמי מתחברת עליו, הוא דברים נורא, כאילו תמיד מי שפוגש אותי, גם יסמין אגב, שפגשו, אמרה שיש לי, סליחה ביי, גם על השיר וגם על לדבר זה. לאט לאט. שיש לי כאילו נשמה עתיקה כזאת. וזה פשוט משהו שנולדתי איתו, אז ככה שמחד זהות, שאני מגדירה את עצמי, פשוט משהו כמו צועניה כזה, לפי דעתי. מחפשת כאילו את הדרך שלי, איפה שהנשמה שלי קורית. אני מרגישה שלי יש זהות, כן? אבל הנשמה שלי היא יודעת לכוון אותי לאן בעצם, אם זה בכלל של תחומי עניין, אם זה בכלל של המוזיקה, אם זה כאילו כל דבר אחר. אז אני יכול להגיד לכולכם משהו שהוא אני תמיד אומר אותו לאנשים שאני אוהב. אני תמיד אומר, לכו אחרי החלומות שלכם, הם יודעים את הדרך כדי לחיות חיים בעלי משמעות. סוף כל אחד עם החלומות שלו, כל אחד עם הדרך שלו, ועוד משהו שאני תמיד אומר, אל תנסו להיות מישהו אחר, כי זה תפוס. אני לא יכול להיות רנה, כי יש רנה פה, אני לא יכול להיות במקומה. אז אל תנסו למצוא מה שנקרא להיות דומים למישהו אחר, כי ממילא זה תפוס, זה שלכם לגמרי, וזה המסע שלכם. ספרי לי רגע על תכף אני גם רוצה לשמוע עוד שיר שלכם, אבל לפני זה, תספרי לי רגע על המפגש עם יסמין. בטח. אז מה, מתקשרים ליסמין ואומרים לה, שלום, אני רנה אני באמת, אני זה ככה, בשנה שעברה בעצם. איך זה קרה? אז אני אספר, אז בשנה שעברה הייתי, א' כל הייתי במכינה וגם בצבא. כאילו הייתי בקורס כזה והכל, מכינה של מה? מכינה קדם צבאית, כל עמי, זו תקופה מטורפת, וגם על הראש מכינה יש לי גם על מה לדבר שהיא מדהימה ומוזיקאית, אבל זה גם סיפור בפני עצמו. אז באמת הגעתי גם לצבא ונפצעתי, ואני זוכרת מה זה אומר נפצעתי? אני לא יכולים להגיד לי דברים ככה ולעבור. לא, אני, כאילו, זו חוויה קצת מטלטלת שהייתה שמה.
זה כאילו קרה, בוא נגיד דברים שהיו כאילו, דברים שלא אמורים לקרות, קרו שם, וזה חוויה ככה שקצת צילקה אותי, אבל מהנקודה הזאת, מהנקודה הכי נמוכה שלי, אמרתי שהשנה, זאת אומרת, אני אגשים את כל מה שאני רוצה. זאת אומרת, אם זה להופיע, ואם זה ללמוד אצל יסמין לוי, ואם זה לעשות את הכל, אז בדרך נס, כי מה שהבנתי, כי בקורס הקודם אמרה שהיא כבר לא תלמד, אבל בדרך נס ממש, כזה ראיתי ממש, כזה מודעה של הבית ספר שאני ושחר לומדים, או של שייך, שזה מקום באמת, כאילו, כל כך מדהים, אני פשוט מתה להמשיך שם. ראיתי מודעה שהיא בעצם מתכוונת ללמד שם, ובאמת, כאילו הייתי בהלם, הייתי כזה, יסמין לוי, כאילו מלמדת, אני אלמד עם יסמין לוי, לא חשבתי שזה יקרה, אבל זו הייתה אחת מהשאיפות שלי. האמת שהיא אחת הזמרות, א', הכי מפורסמות בעולם. נכון. יש לה אימא ששרה... גם את אימא שלה פגשתי, כן. לא יודע מי יותר טוב, אבל היא זמרת בשם עצמה אימא שלה. נכון. ואבא שלה בכלל, כאילו. זה משפחתי שם לגמרי. נכון. אז כן, היא באמת משפחה, כאילו, זאת יסמין, וראיתי שהיא מלמדת. אז פניתי לבית ספר, וזה והכל, והתקבלתי, ואני זוכרת שבשיעור הראשון הייתי, אני לא יכולה בכלל להסביר, הייתי, כאילו, אני חושבת שלחתונה שלי, אני לא התרגשתי ככה, לא התרגש ולא התרגשתי ככה. לא, חכי. כי זה כאילו, יסמין לוי, שהיא בשבילי, באמת, כאילו, גם הייתי שמעת אותה כילדה, וזה בזכות יותר ההורים, אבל גם, פשוט הרגשתי שיש בינינו איזשהו חיבור כזה, ולא יודעת, רציתי לבדוק את זה. כמה תלמידים יש אצלה בשיעור? עכשיו, כאילו היו, אני חושבת שהיו 12 ועזבו 2, אז אנחנו 10, לפי דעתי. נראה לי, אני לא בטוחה. ובאמת, השיעור והחוויה, היא גם מלמדת, עושה בעצם קורס לשירה בהגשה. אבל יסכימו איתי... מה זה אומר שירה בהגשה, למי שלא מבין? שירה בהגשה, זאת אומרת, עובדים על שיר, ועל איך להופיע איתו בעצם, איך, כאילו... איך להעביר את הרגש, איך להגיש אותו בצורה שהיא מספרת את הסיפור שלו? כן. זה הרעיון? נכון, ויסמין היא, אני לא צריכה להגיד, היא בן אדם עם כזאת נשמה, שזה ברור שזה... כן, אבל אני חושבת שבעבורי, וגם בעבור כל התלמידים שלה, שיסכימו איתי, היה שם מעבר לשירה בהגשה. כאילו, קורס עוד נגמר, אז ככה שזה עצוב, אבל כן. היה שם מעבר לשירה בהגשה, אז... מה היה שם? בעיקר, כאילו, א' כל קיבלנו את יסמין, שהיא, חוץ מזה שהיא זמרת מדהימה, והיא הזמרת הכי גדולה בעולם והכל, היא בן אדם עם כל כך הרבה, כאילו, אני אפילו לא יודעת איך להסביר, כל כך הרבה כוחות טוב, אבל אני אגיד לך רגע, אני לא סתם שואל, אני אגיד לך לא למה, כי יש הרבה אנשים שהם יודעים את התיאוריה, אבל לא יודעים להסביר אותה. נכון. ומה שנקרא, נסכים על זה שבבתי ספר יש מלא מורים, שהם אולי יודעים לפתור תרגיל במתמטיקה, רק להסביר איך פותרים אותו, עד יוסנטו מימדרה. בדיוק, אז זה לא מובן מאליו שיש זמר שהוא כל כך טוב, או זמרת והיא יודעת ככה להנגיש את זה, או להבר את ה... אז מה היה שם? אני חושבת שזה באמת, כאילו, ממש, זה הכי לא מובן מאליו. אני חושבת שזה משהו שהוא באישיות שלה, שהיא הרי באה, והדבר הראשון שהיא לימדה אותנו, השיעור הראשון שהיא לימדה אותנו, זה להאמין למי שאנחנו, להאמין למה שאנחנו עושים. והיא מביאה את עצמה, היא אומרת, יש לי את יסמין, אני מאמינה למה שאני עושה, אני כאילו, זה משהו בא, ממש באיך שהיא, בבן אדם שהיא, מעבר לאיך שהיא מלמדת, היא שמה את כל הרגש שלה, שלא לדבר בהופעות, היא שמה את כל הרגש שלה ואת הכל ממש בשבילנו, בשביל להעביר לנו נקודות חשובות, דברים חשובים, אבל זה מעבר, זה, אני חושבת שאצלי ריפתה בנפש כל כך הרבה דברים, בטח מהמקום הנמוך שאני הייתי בו, שבאמת, זה כאילו, זה משהו שהוא, זה פשוט היא, זה ממש היא באופי שלה, ויש קורס המשך איתה? אני כרגע, אני חושבת שלא. אני מתכוונת להמשיך לקורס אחר של שירת פלמנקו, שזה אני גם עושה, אבל עכשיו לקחת את זה כקורס. אבל היא מדהימה, היא באמת, היא גם כמו אימא בשבילי, כאילו גם בכלל נפשית והכל, היא קוראת אותי כאילו, אני לא צריכה בכלל להגיד שום דבר. וכל זה בבית ספר שלכם קורה? כן. ספר לי רגע. לא רק זה. ספר לי רגע על הבית ספר. הבית ספר הזה, ממה שאני הבנתי, לא, הוא הוקם לא מזמן, הוא הוקם ב-2018. אני הגעתי אליו, אני חושב, לפני 3 שנים בערך. הייתי בדיוק בי"ב, והיה כזה מיונים למכינות, וכזה, קפץ לי באינסטגרם פרסומת מכינה, עם גלעד חזן.
גלעד חזן זה נגן אוד מדהים. אמרתי, וואו, מכינה. הוא היסמין לוי של האוד? אפשר להגיד. מבחינת הנשמה, לדעתי כן. אז קפצתי ישר, התקשרתי, אמרתי, מה, מכינה קדם צבאית, עוד מוזיקה, וואי, מגניב. מסתבר שזה לא מכינה קדם צבאית, זה היה מכינה קדם אקדמית, אבל הזמינו אותי ללכת לראות שיעור. וראיתי שיעור לא של גלעד חזן, ראיתי שיעור עם זיו יחזקאל, שהוא פייטן ברמה באמת עולמית ומבין בכל דבר שקשור במוזיקה ערבית קלאסית ופיוטים וגם נשמה אדירה, שהיום אני לומד איתו. והלכתי לראות שיעור שלו, והעניין היה שלפני שהגעתי לראות את השיעור שלו, היחיד בכל הסביבה שלי, בכל החברה שלי, עד אז, שדיבר איתי את השפה של המוזיקה, היה המורה שלי לכלי הקשה. וזהו, חברים שלי לא מבינים כלום, אני עושה להם דו רמי פסול, הם לא מבינים שום דבר. פתאום נכנסתי לכיתה. כמוני. הגעתי לכיתה, ואני רואה חבורה של 12 אנשים שמדברים את השפה שלי, שוטף. והייתי בהלם מוחלט, ואני זוכר, בהפסקה של אותו שיעור, התיישבתי, לקחתי תוף מסגרת כזה, התחלתי לג'מג'ם עליו, ואחת התלמידות עושה לי, שומע, יש לנו אנסמבל עכשיו, אתה רוצה להצטרף לאנסמבל? עושה לה, כן, מה אכפת לי? אני יושב עם התוף, זיו בא, מתיישב, מחייך אליי, אהלן, ברוך הבא. עושה לי, הקטע הבא זה אינסרף. אינסרף זה מקצב מרוקאי. הסתכלתי עליו, אמרתי לו, מה אמרת עכשיו? אמרת אינסרף? אני, כן, אינסרף, אתה מכיר. אף אחד לא אמר לי את המילה הזאת לפני זה, חוץ ממנו ומהמורה שלי. ישבתי וניגנתי איתם, וחודש אחרי זה כבר הופעתי איתם בפסטיבל סיום של אותה שנה. שזה משהו שהוא, זה נקודת תארה, שאתה נכנס להדר, כולם בהדר השני היית כל כך זר, ופתאום אתה כאילו... זה היה מטורף, כי את כל העולם הזה של המוזיקה האתנית או המסורתית, אני באמת הרגשתי, אני ממודיעין, אני לא יודע, אני לא רוצה עכשיו להגיד על כל מודיעין, כן, אבל אני הכרתי את רוב מודיעין, אני הרגשתי שאני ממש כאילו כבשה שחורה בקטע הזה, שאף אחד לא מכיר שום דבר. לא, עזוב, אנחנו אוהבים אותך, אתה לא כבשה שחורה. לא, ברור שלא, סתם. נסתר. אבל ככה, והגעתי לשם ואמרתי, וואו, איזה מקום מדהים, הרגיש כמו ארץ נידחת שכולם מדברים את השפה שלי. אז זה היה חוויה מאוד טובה, ומאז אני שם כבר 3 שנים. איזה מגניב זה לגמרי. ודרך אגב, אתם כולכם... מעבר לעיסוק בלשיר או ללמוד, בלנגן, סליחה, אתם גם לומדים תיאורטית את המוזיקה, או שזה מה שנקרא... אתה לא בעניין. אני תאמת אף פעם לא למדתי מוזיקה, כאילו, אפילו לא לרגע. אתה מה שנקרא שומע ומנגן? אני סיפור מסובך. אני שהתחלתי לנגן גיטרה, הייתי מסתכל על אבא שלי מנגן, הייתי רואה אותו באולפן, יושב עושה הפקות, היה נראה לי כמו הבחור הכי מגניב בעולם, אתה יודע, יושב עם גיטרה, כוס קפה, כזה. זה מה שאני רוצה לעשות בחיים, תמיד ידעתי. אז הייתי מסתכל עליו מנגן ועושה אותו דבר. מעתיק את הגיטרה, מעתיק את התנועות, ואז הוא הביא לי איזה חבר בשם ארז גרוס, שהוא מורה תותח על, שיושב איתי כל יום שישי, והיינו מג'מג'מים ביחד מלא זמן פלוז. מלא שירים של אלוויס, פלטרס, כל ה-50, 60. וככה נכנסת לעניין? וככה התחלתי לנגן, אבל בגדול היום כל מה שאני מנגן זה דברים שאני מוציא משמיעה. עם הזמן, בעבודה עם הגאון שפה על הבאס, למדתי עוד דברים שהם יותר תיאורטיים, כי יש פה מוצרט, כאילו בטהובן, הוא גאון. אז ממנו למדתי הרבה. הבחור הזה לימד אותי הרבה, ובגדול אני בעיקר הולך עם הזרימה, לפי האוזן. שזה מדהים לגמרי. טוב, אני חושב שהגיע הזמן לשמוע עוד שיר מבית היוצר שלכם. איזה שיר את בחרת? אומרים, הסלמו או השני? אור הירח, סתם. מה שאתם רוצים, הכל הולך. אפשר נעשה את נשיא אלמו, גם דיברנו עליו מקודם, אז כן. למי את מקדישה אותו? מקדישה אותו? נראה לי ליאנית, אם אני אשלח לך שישמע את זה. יאללה, אז הגיע הזמן, אז ינית אסולין מוקדש לך, השיר הבא.
tengo paisaje, yo no tengo patria. Con mi dedo al fuego y con mi corazón te canto, la verdad de mi corazón llora. Hacia el amor, hacia el amor. No tengo lugar y no tengo paisaje. Yo no tengo patria. No tengo lugar, no tengo paisaje, yo no tengo patria. Con mi dedo alcohol fuego y con mi corazón te canto, la verdad de mi corazón llora. Hacia el amor, hacia el amor. Ay, cuando canta y cuando lores las mujeres de אין לי מה להגיד, כאילו, אני ספיצ'לס, האמת, שאני שומע אותך עם הסקסופון. אני לא יודע, קשה לי. האמת שזה... הייתי פעם אחת יצא לי להיות בפסטיבל הג'אז, באילת. ואמרתי, השמיעה שלי לא מוזיקלית, בשום שלב, בסדר? אני לא מתקרב לאף אחד מכם, אבל זה אחד הערבים שאני חושב שכל כך נהניתי. היה שם איזשהו חיבור למוזיקה, ועכשיו שאני שומע את הסקסופון, זה מדהים לגמרי. תודה. לא, זה לגמרי. חשוב להגיד שמדובר בבחור תותח. ממש, כן. הוא כאילו עילוי מוזיקלי. לא, א' שומעים, בסדר, אני עכשיו גם רואה, אבל שומעים, וזה, אתה יודע, גם ללא הד מוזיקה כמוני, כן. פשוט הסתכלתי עליו, וגם בחצי דקה האחרונה שניגנת, זה פשוט מקסים לגמרי. מדהים. ממש תודה. לא, מקסים לגמרי. תמיד פה להחמיא לך. אנחנו פה כדי להרים לך. רנה, ספרי לי קצת על תקופת המכינה. המכינה. את מגיעה למכינה ומה? ולמה דווקא מכינה? זה בכללי, אני בוגרת של הנוער העובד. אז ככה להמשיך לשנת שירות לפני הצבא, זה היה לי משהו שהוא ברור שאני אעשה, אבל שנת שירות ספציפית. ומה, פעילה בכן של... כן, היה לי חניכה, כאילו גם אני הייתי עם מדריכים שלי, וגם אני הייתי מדריכה, ובסוף גם הייתי מדריכה של מדריכים, זאת אומרת, יש לי שם חברים עשית את כל המסלול. את כל המסלול, יש לי שם חברים שהם עד היום, כאילו ממש מכיתה ט' ועד היום, חברים הכי טובים שלי.
אז ככה שהיה לי ברור שאני אמשיך לאיזושהי שנת שירות או מכינה. ספציפית בנוער העובד הרגשתי שהיה לי כאילו בהתחלה היינו, מכיר את הגרעין הזה של הנחל והכל, כאילו, זה היה הכיוון, אבל אז פיצלו אותנו והרגשתי שפשוט אני יכולה יותר. זאת אומרת, להמשיך בתנועה זה מדהים, וזה נחמד, והתנועה היא תמיד המקום הכי טוב. אבל זה גם לא מה שאת רוצה, זה בסדר. הרגשתי שזהו, רציתי יותר. עכשיו, מכינה קדם צבאית היא דורשת איזו אינטנסיביות מטורפת, היא דורשת ממך המון, אבל ידעתי שזה מה שאני רוצה. ומעבר לזה שגם כיוונתי לשירות קרבי, ורציתי מגע, ורציתי פיקוד, ורציתי המון דברים בסוף. דברים קצת... אנשים מתכננים ואלוהים צוחק. בדיוק, ממש. אז התקופה במכינה, באמת, א' כל זו הייתה מכינה גם של כאילו אנשים מישראל, וגם אנשים שמגיעים מחו"ל. היה לנו, רוב המדינות שהגיעו דוברי אנגלית, ככה שהיה לי בסדר, אבל יותר, כאילו ציפיתי שיהיו קצת דוברי צרפתית, בשבילי שיהיה לי טוב. אבל בסדר, סך הכל חברים מדהימים, ועברתי איתם כל כך, זה 35 אנשים שבסופו של דבר אתה גר איתם, כאילו חי איתם, אתה נושם איתם, אתה ישן איתם, אתה הכל. וגם חוץ מזה שגם גרנו בקיבוץ, שבשבילי לפחות זה היה הדבר שהכי איחלתי לו, גרנו בקיבוץ קריית ענבים, בירושלים, ליד ירושלים בעצם. אני איחלתי מאוד לחיים בקיבוץ. טוב, האמת שזה מה שנקרא 20 דקות מפתח תקווה, זה הכל... 20 דקות תראה, כביש 1, 4. כן. תלוי באיזה שעה. ממש, בדיוק. אבל באמת אני בכלי איחלתי לחיים בקיבוץ, ככה שללכת למכינה גם נתן לי את כל מה שרציתי, בטח שתכננתי כל כך הרבה דברים לצבא, אז הרגשתי שכאילו זה. וגם הרגשתי שאני בשבילי צריכה קצת תקופה של ריפוי לנפש, זאת אומרת, לעזוב קצת את העיר, את הבניינים, את הרעש, זה. אני מאוד בן אדם של... טבע. ממש, של טבע. אני גדלתי, כאילו, זה המקום שלי. זה שם, בקיבוץ היה לי ברור שאני אלך. אז בעצם מכינה, זה נורא יסדר פשוט עם הרעיון של מכינה והכל. עכשיו, הראש מכינה שלי, קוראים לה הילה אוטמאחר, היא בכלל זמרת ג'אז, אבל מדהימה, מבין הטובות שיש, כאילו מופיעה גם פה, גם באמסטרדם, היום היא מלמדת. ואני נורא פחדתי שאני אלך למכינה, וזה אינטנסיביות, זה כזה לוז מ-6 בבוקר ועד כאילו שעות מאוד מאוחרות בלילה, ולא יהיה לי את הזמן למוזיקה. אז נורא פחדתי, אבל זה פשוט מיד אלוהים כזה, זה... היא הייתה שם, כאילו ראש מכינה שלי, אז היא גם המשיכה את הלימודים שלי מהמגמת מוזיקה, אם זה הלימודים התיאורטיים, אם זה השירה. זאת אומרת שגם במכינה עסקת במוזיקה כל הזמן? ממש, כאילו גם מעבר לזה שגם בהסדר עם הקיבוץ, ככה, לימדתי פסנתר בקיבוץ. אני גם מורה לפסנתר, אני בקרוב נכנסת גם ללמד בבית ספר והכל. אז בהסדר עם הקיבוץ קיבלתי את החדר עם הפסנתר שם והכל, גם לימדתי ילדים בקיבוץ וגם היה לי את הזמן הזה בעצם ללמוד. עכשיו גם, כאילו, בעלה של הילה, כאילו, שגם כאילו, ממש עזר לנו במכינה והכל, הוא לימד אותי חליל צד. עכשיו, אני לא יודעת חליל צד, בטח שלא כמוהו, אבל, כאילו, המלך, אבל למדתי בקטנה, וזה כאילו, כלי שרציתי, אני מגנת כאילו עוד 3 כלים, אז כזה, זה נורא יסדר. על מה את מנגנת? אני פסנתרונית, כאילו, זה שלי, כאילו, גם 10 שנים, 11 שנה כבר, וצ'ננית, אבל 3 שנים בערך. למדתי קצת כאילו כל מיני מקומות כאלה, עם מורים, וקלרינט אני יודעת, כי למדתי בבית ספר מנגן, אבל אני לוקחת את הכלים האלה, ולא כדי לנגן, ובטח שלא להופיע כמו אף אחד מהם פה, כאילו אין מצב, אני לא אגיע לרמה שלהם, פשוט כדי ללמוד, כי אני גם מאבדת היום בעצם, אז באמת כדי ללמוד את הכלי שלהם. עכשיו, בתקופה הזאת במכינה באמת אפשרה לי גם להופיע, זאת אומרת, הופעתי עם הסוכנות, כאילו בסוכנות היהודית, שהיא כאילו בעצם הארגון של המכינה שלי, גם בקיבוץ, כאילו ממש הרמתי את זה לבד. ובזכות המורה שלי גם, אז באמת יכולתי, כאילו אני לא מרגישה שהיה לי נתק מוזיקלי כל כך גדול. אז היה לי גם זמן להתעסק במוזיקה שלי וללמוד והכל, וגם אם זה כאילו, אפילו שהשאר החניכים נגיד עושים איזה משהו אחר, אז אני ויושבות כאילו, כזה פותחות דף כזה של סטנדרט וג'אז, וכאילו מנסות ללמוד ולהבין, וכאילו הרמוניה וכאלה, כל מיני כאלה, אני לא ג'אזיסטית בכלל, כן, אבל זה היה בשביל יותר להשאיר את הידע, וגם לשמר אצלי את העניין של ההרמוניה והתיאוריה, כאילו, זה היה שם יותר, אז... דיברת על זה שבתקופה הזאת הופעת. כן. תספרי לי על הופעה עד שהייתה מגניבה לגמרי. אני חושבת שההופעה של הסוף מכינה, ממש הרמתי טקס, זה היה כזה גם למכינה שלי, וגם כזה לקיבוץ עצמו, זה היה כזה דרך טובה להגיד להם... כאילו מה שעשיתי במכינה, בעצם הייתי יושב ראש, סוג של,
של ועדת קהילה, שזה אומר לחבר את המכינה לקיבוץ. זאת אומרת, הייתי יושבת גם בהנהלה של, כאילו, עובדת יחד עם ההנהלה של הקיבוץ, וככה מסדרת עצמנו מלא דברים. אז אני חושבת שהחוויה הייתה פשוט החוויה של הסוף. זאת אומרת, היה כיף להופיע בסוכנות היהודית, אבל הטקס שעשינו שם בסוף, ושלהופיע שם והכל, זה היה, עשינו 3 שירים, יחד עם הילה בעצם. זה היה מאוד יפה, זה עיבוד ג'אז כזה שהשמש תעבור עליי, ועוד 2 שירים ככה. שירים שהם לאו דווקא לדינו, אבל זה היה פשוט תופעה כיפית נורא. גם, זה היה כזה נורא, מרגישים את הווייב בקיבוץ, היינו בחדר אוכל, כאילו. זה היה, אני חושבת, הופעה ממש כיפית ומדהימה, וגם סגרה תקופה באמת מאוד יפה בחיים שלי, אני חושבת. מאוד קשה גם, אבל מאוד מאוד יפה, אז כן, נורא נהנתי. אז אני, ברשותכם, אני רוצה, לפני שאנחנו שומעים עוד שיר שלכם, אני רוצה להשמיע את השיר של נני בלדינו, ואז נמשיך.
האמת שלשמוע את נני זה מגניב לגמרי, נכון. אבל אני רוצה רגע לעשות משהו קצת שונה, ברשותכם. רגע, נעשה את המצלמה עליכם, זה מגניב לגמרי. תקשיבו, אתם שניכם אמרתם שיש לכם להקה. נכון. רגע, אנחנו עוזבים שנייה את הלדינו, עם כל הכבוד ללדינו, אנחנו נחזור אליו. ונעבור לרוק'נ'רול. אין מקום, אין לי פה מקום לרקוד, אבל אני מוכן לזה. אבל אני אמרתם שיש לכם להקה, ושאתם עוד, מה שנקרא, יוצאים מפה ומוציאים איזשהו סינגל. נכון, סינגל מתוך אלבום חדש, כאילו ראשון. אז א', אני רוצה לאחל לכם קודם כל בהצלחה. תודה רבה. ותנו בראש. ואני הייתי שמח אם הייתם מכבדים אותנו באיזשהו, או תשיר, או איזשהו סינגל, או מה שאתם רוצים, לכו על זה, אבל רק פה צריך לכוון את זה וגם אצלי אולי איזה מיקרופון לגיטרה. אני אכוון את זה. זהו, עכשיו אני רב המיקרופונים. יאללה, מגניב. לכו על זה. השיר שאני הולך לשיר זה שיר שאני כתבתי כל התקופה האחרונה. מה זה התקופה האחרונה? בערך מתחילת המלחמה, אם אני לא טועה, ממש תחילת המלחמה, ישבתי אצל חבר במרפסת בתל אביב, עשינו מה שבני נוער עושים. ואז היה לי, תקפתי כזה געגועים לילדות, לתמימות של פעם. ואז כתבתי שיר בשם רוחות, שיותר בלדה. אז נעים לכם את האוזניים, אני מקווה. יאללה, לכו על זה. יאללה, קדימה. כרגע אני אכוון, זה חשוב. אם אני אנגן למכוון, אנחנו לא רוצים עוד אביב גפן, סתם. למה? אנחנו בעד הכל. יורה לעצמו ברגל. הוא יודע שאני אוהב אותו, נראה לי אחוז במאזינים שלו. יאללה. תמימות נגועות נוסטלגיה שורקות הלילה ברחובות זריקת רומנטיקה שלא די לה אני נשאב למחשבות יושב על מרפסת באמצע הלילה לוגם עם מבטאי הרגשות זה לא שהסופה פסקה שחזרתי שוב תשביל לראות מלא הזיות, שברון לב ודאגות ריחות תמימות נגועות נוסטלגיה לא מניחות לי קצת לישון גשמים עזים וכוס ריקה של מחשבות דמעה נפלה לה כל הצער יורד לו בגרון רק כתבי שנאה כותבים היום בעיתון רוחות תמימות נגועות לא מניחות לי קצת לישון ייתן ויפסיק הרעש ויתנו לי קצת לישון לחפות את הרגש להדליק את הנאון לא אפול לדיכאון לא אתהה כבר מה נכון גשמים עזים כוס ריקה של מחשבות דמעה נפלה לה כל הצער יורד לו בגרון רק כתבי שנאה כותבים היום בעיתון רוחות תמימות נגועות מניחות לי קצת לישון
מאזין, כוס ריקה של מחשבות, דמעה נפלה לה, כל הצער יורד לו בגרון, רק כתבי שנאה כותבים היום בעיתון, רוחות ממור נגועות לא מניחות לי קצת לישון. תודה רבה. תקשיב, מגניב לגמרי. תודה רבה. מה זה? ממש כאילו זכות לעבוד עם אנשים כאלה, שמוכשרים. לא, האמת שזה כיף גדול, קודם כל לשמוע את זה בפעם הראשונה. לנו זה היה פעם ראשונה. כן, זה שמעתי מגניב בעצמי. לגמרי. תעקבו באינסטגרם. האמת שרנה, כן, רנה כבר שמע את זה. זה כבר לא... לא באתי את לא, זה, אבל- אבל הם... המשפחה שמעה, אמא מעריצה. חסר לה שלא. מה זאת אין עלי מרונית. טוב, אז אחרי דרך אגב, אז אנחנו מקדישים את השיר לאמא. אני מקדיש את השיר לכל מי שרק צריך אותו. אני חושב שכולנו צריכים קצת רוחות תמימות נגועות נוסטלגיה. טיפה להיזכר בעבר בדברים היותר פשוטים ויפים בחיים. אני מסכים איתך לגמרי, ובתקופה כזאת אנחנו צריכים בעיקר שקט. אתה רוצה להקדיש את זה תקדיש למישהו? את השיר לאביב גפן. את האמת שהוא היה לי הרבה השראה, אז באמת מקדיש לו ככה. לא יודע, הרי שהוא פתח איתו חזית, אני לא בטוח. את האמת, אבל- אני רוצה להקדיש לשיר לחבר טוב שלי, דני בסן. דני בסן, איש יקר, תמיד תמך בי מוזיקלית. אני אז מקדיש את זה לו. אז יאללה, סבבה לגמרי. הגיע תורך, אדוני היקר, תעביר לו רק את המיקרופון, כדי ש... נשואות, זה מה שקורה פה. כן. תשמע, תכף אנחנו חוזרים על הלדינו, אבל שמעתי אותך מקודם מנגן על הסקסופון, ומאוד מאוד אהבתי את זה. תודה. אז אני רוצה לשאול שאלה, ואני רוצה לבקש בקשה. בדרך כלל מוזיקאים, לפחות ממה שאני קורא בעיתון ושומע, כי אני לא מוזיקאי, יש להם יחסים מורכבים עם מוזיקה. כן. אז א', אני אשמח לשמוע את היחסים שלך עם המוזיקה, את המקום שלך, ואני מבין שהוא מאוד מאוד דומיננטי בחיים שלך, בטח מאז שאתה ילד, אז אני אשמח רגע ליחסי אהבה, שנאה למוזיקה, איפה עובד לך ואיפה פחות, ואת הבקשה שלי לשמוע איזשהו סולו שלך. אוקיי. אז אני מתמודד עם בעיות עצבים מגיל צעיר. זה כמו כל ילד קטן, אין מה לעשות. ובתכל'ס שהתחלתי לנגן זה... בהתחלה לא נכנסתי לזה חשיבות, לא נכנסתי למוזיקה באמת ברצינות מגיל צעיר. בהתחלה זה היה כזה סתם תחביב, וסתם פה, סתם שם, ואז בוא תנגן סקסופון בבית ספר, בוא תנגן ככה, בוא זה. ואז ככה לקראת התיכון הבנתי שזה באמת מה שאני רוצה לעשות, ובאמת הדבר שאני יכול לתעל אליו את כל הרגשות שלי, באמת מחזיק אותי שפוי. אתה מרגיש שלם כשאתה מנגן? כן, אני מרגיש אני לא יודע איך לתאר את הרגשה הזאת. זה פשוט, לא יודע, פתאום אתה מרגיש שאתה בעולם שלך, אתה מרגיש שייך פתאום והכל. הוא לא משנה מה תעשה, מחזיקים אותך, וזה קהילה מאוד אוהבת, ובכלליות זה משהו מאוד מאוד מרפא. כאילו, יכול לעבור על היום מחורבן, באמת יום נורא, כאילו, אתה יודע, שכחתי משהו בבית, איחרתי לפה, איחרתי לשם, נכנס בי רכב, נכנסתי זה, יכול להיות הכל באמת. ובסופו של יום אתה יכול לחזור הביתה לנגן, וזה כאילו, פתאום זה בסדר. כאילו, זה לא משנה מה היה. זה מזכיר לי את השיר של אמיר בניון, ניצחתי איתי הכל. שכשאתה, המוזיקה היא מה שנקרא, ניצחה איתו כל כך הרבה דברים, וזה בדיוק מה שאתה אומר. לא משנה מה קורה, המוזיקה היא שם, והיא מסדרת את העניינים. כן, בדיוק.
תראה, יש גם חוויות לא נעימות מוזיקה. אני הייתי תלמיד בעייתי כשהייתי קטן יותר, והצלחתי לתסכל את אחד המורים שלי, עד כדי כך שהוא חיבה את האור, יצא מהחדר, עזב אותי באמצע שיעור, חזר הביתה. כאילו, ממש לרמה כזאת של ללכת. האמת שאני קצת מתבאס למה לא קרה לי את זה, אבל בסדר. היו גם לא מעט פעמים שחטפתי, אתה יודע, בעיטה בתחת, אין מה לעשות. לא, אבל זה בסדר, זה משהו שהוא, אני חושב שזה, אתה יודע, מדי פעם גם צריך את זה, אבל... לא הייתי מתחרט על כלום. כאילו, אני הכי שלם בעולם עם המסע שלי עם מוזיקה. אני חייב להגיד ואמרתי לך את זה ב-20 שניות ששמעתי אותך, רואים כמה אתה שלם אתה נכנס זה מרגש. וואי, תודה רבה. לא, זה שלך. טוב. בזכות. אז מה אתה הולך להשמיע לנו? אני אנגן לנו בלדה מאוד מאוד מוכרת בעולם הג'אז, נקראת Body and Soul. אני רוצה להקדיש את זה לאחד המורים שלי שנפטר לפני כמה שנים, נפטר כשהייתי בכיתה י' 2020, אני לא טועה. קוראים לו פטר ורטהיימר, הוא הקליט עם אריק איינשטיין, עם מי שאתה רוצה, הוא הקליט באמת גם ניגן על 1,001 כלים, והיה מורה דרך מאוד חשוב. מה היה חשוב בו? קודם כל שיעור אצלו זה אתה מגיע ל8 שעות, שבהן הוא מדבר איתך חצי מהזמן על החיים, חצי מהזמן אתם אוכלים ביחד, מדברים, מנגנים, כאילו... האמת שאוכלים ומדברים על החיים, המוזיקה הכי טובה יוצאת. לא, הוא מחנך אותך להיות מוזיקאי, לא נגן, מוזיקאי. כאילו, הוא מסביר לך בכלליות. כאילו, אתה ממש, אתה יודע, מכניס אותך לעולם הזה. חוץ מזה שהוא היה חבר מאוד קרוב של המשפחה, ניגן בחתונה של ההורים שלנו, אבל... שלי, כאילו. אבל... כן, לא, הוא אדם מאוד מאוד חשוב לי. אז בואו נשמע. תמיד מרגש אותי. האמת, מגניב לגמרי, ויש לנו פה מישהו שלא שמענו אותו. נכון. שהוא, הנה עכשיו, מה שנקרא... סבבה. אהלן.
וואו, גם הווליום, בואנה, מגניב. גם רואים, גם שומעים. כן. אני הייתי שמח לדעת לאיזה מוזיקה אתה הכי מרגיש מחובר. מה שנקרא, פה כולם נתנו דוגמאות. אני רוצה לשאול לאיזה מוזיקה אתה הכי מחובר, ואיזה קטע אתה הולך להשמיע לנו. אז ככה, אצלי התשובה לשאלה הזאת היא קצת יותר מורכבת מכל החבר'ה שפה. אני מאוד, אני לא אגיד שאני נמנע מהגדרות במוזיקה, אבל אני מאוד אוהב לא להגדיר בדיוק מה אני אוהב, או מה אני אוהב ליצור, או למה אני מרגיש הכי מחובר. אני יכול להגיד שאני מרגיש מחובר להמון המון המון סוגים של מוזיקה, ואצלי זה מתבטא בעיקר באיך אני מרגיש באותו רגע, ומה הדבר שאני הכי רוצה לשמוע ולהרגיש באותו רגע. אני מעבר לזה שאני מנגן וסבבה והכל אצלי זה, אני גם מתמודד נפש, מתמודד עם מניה דיפרסיה, שזו הפרעה נפשית שגורמת למצבי רוח להיות מאוד מאוד קיצוניים ומסוכנים. כמובן שאני בטיפול ועם כדורים והכל טוב ויפה, ואני גם נמצא במקום, עוד מקום מדהים שאני נמצא שקוראים לו הקבינה, שזה מרכז מוזיקלי קהילתי למתמודדי נפש, שמעבר לקהילה הבאמת מדהימה של אנשים שיש שם, שכל אחד דואג לשני ומטפל אחד בשני, המוזיקה זה מה שמאחד. ושם יש חבר'ה עם רקעים נפשיים מאוד שונים ורקעים מוזיקליים מאוד שונים. ככה שאני יכול לבוא, להחזיק אוד, לדנדן עם האוד, ובא חבר ונותן פרי סטייל ראפ על האוד, וזה יוצא מגניב. וזה מביא משהו, וזה מרפא אותי ומרפא אותו. ואני חושב שזה משהו שלא מספיק מדברים עליו, על באמת כמה כוח יש לדבר הזה שנקרא מוזיקה בכל העניין הנפשי, בכל העניין הטיפולי. כי טיפול במוזיקה היום קיים בישראל, אבל זה לא לדעתי לא מספיק קיים כמו שזה קיים במדינות אחרות. כי זה לא מוכר? כי זה לא מוכר. בכללי, התחום הזה של בריאות הנפש הוא תחום מאוד אפור. לא מדברים על זה מספיק, לא עושים מספיק דברים בעניין, לא מקבלים תקציבים ולא זה. אבל אני חושב שלאט לאט זה מתחיל לחדור. יש לי מיליון סיפורים על רגעים בחיים שהמוזיקה פשוט הצילה אותי, תרתי משמע, בלי זה. בוא נגיד שאם הייתה לי מטפלת במוזיקה בבית ספר, אז הכל היה בסדר בחיים שלי, אבל זה לא היה ככה. אני מכור נקי מסמים ואלכוהול, אחרי שהתאשפזתי במחלקה סגורה, אחרי פסיכוזה שהתפרצה, ובמחלקה עצמה, אני חושב שהבנתי פעם ראשונה, באמת, כמה הדבר הזה יש לו כוח. כי אני הייתי פסיכוטי לחלוטין, לא מאוזן. המנהלת של המחלקה לקחה אותי למטה, על חדר מוזיקה, נתנה לי דרבוקה באמת הכי מג'ויפת שיש, ישבה על הפסנתר, התחילה לנגן ואמרה לי, תלווה אותי. התחלתי לנגן איתה, והאפקט היה כל כך מיידי, זאת אומרת, מהרגשה שאין לי מושג מה קורה ואני לא מחובר לשום דבר במציאות, פתאום תחושת חיות כזאת, כי אתה עושה משהו ואתה מרגיש שאתה עושה משהו, ואתה מרגיש שמה שאתה עושה, יש לו איזשהו פידבק חזרה אליך. ומשם באמת הורידו איתי כל יום לחדר מוזיקה, ולאט לאט הורידו איתי עוד ילדים, כי הבינו את המשמעות של הדבר. האפקט של זה. כן, ויצא שבלי לשים לב, אחרי 2-3 נהייתי מטפל מוזיקלי, בלי שום מחשרה וזה, פשוט הייתי יורד עם ילדים למטה, נותן להם פעמון, אומר לו, תעשה טה, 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 טה. אני מנגן איתו, והוא בעננים. ילד ששומרים ממנו דברים חדים ומצתים כדי שלא יצית את עצמו, שמסתובב כל היום ככה, תוקע על פעמון 1, 2, 3, 4, והוא שמח. והוא מבסוט כולו. מאושר. אז שכחתי כבר מה הייתה השאלה ששאלת בהתחלה. אז תקשיב, אחרי מה שסיפרת, כל מה שאני אשאל הוא לא מעניין. אבל אני אגיד רגע משהו. א', זה מרתק, ואני אגיד לך רגע משהו כבר פה בשידור היי. אני מזמין אותך ואת החברים שלך לפה לתוכנית
שנעשה תוכנית, אם אתם מוכנים, מה שנקרא, לשתף חברים מהקבינה? מאיפה שאתה רוצה. ואם אתה רוצה להעלות את המודעות לדבר הזה, אני מבטיח לך במה שלמה, מה שנקרא כאן, באהבה גדולה, יאללה, אחי, זה כי אני מבין שזה קריטי, בסדר? זה רק בשביל להעלות את המודעות, ואם אנחנו באמצעות תוכנית כזאת יכולים להציל ילד או ילדה במקום הזה, זה יכול להגיע לאפילו יותר מזה, אם זה יכול לעורר את האנשים, אתה יודע, היום הטיפול במוזיקה, אני מכיר אנשים שעובדים בזה בבתי ספר של נוער בסיכון, וטיפה נוער עם מוגבלויות וכזה. אבל לדעתי, זה לא מספיק שם, כי אני לצורך העניין, אין לי מושג איך לא הייתי בבית ספר לנוער בסיכון, כן? זה פשוט כנראה לא היה באזור, אבל לא הייתי בבית ספר רגיל לגמרי. ולדעתי יש המון ילדים שנמצאים בבתי ספר רגילים, שבגלל שנמצאים בבתי ספר רגילים, הם הכי נופלים לדברים האלה, יותר אפילו מחבר'ה שנמצאים בנוער בסיכון. כי כשהם נמצאים בנוער בסיכון יש להם השגחה ויש להם טיפול ויש להם זה, ובבית ספר רגיל אין את המשאבים האלה. אז קורה שילד פשוט נפלט לדברים שהוא לא אמור להיפלט אליהם, כי אין לו שום מענה ואין לו שום משהו שיכיל אותו. ומה יותר מכיל ממוזיקה? אז אני רוצה לבקש שתנגן לנו משהו. אוקיי, מה שבא לך זורם. סבבה, אין לי בעיה, אני נגן בכיף. אין לי איזה בלדה או משהו, כי בכל זאת אנחנו על כחון ולא על סקסופון. אתה פה עקיצה? לא עקיצה, חלילה. אני מצידי נגן מה שעושה לך הכי טוב בלב. כן, יכול להיות שאני פשוט יפרסטל, יאלתר, וזה פשוט יהיה מה שאני מרגיש, אתה מבין? כי זה הדרך. הכל עובד. אני אגיד לך מה, הם פה מבחינתי, הם אומרים לי תחזיק קצב, אני מחזיק קצב, אבל מבחינתי, במה שאני עושה פה, אני לפעמים עושה לרנה כל מיני שטויות של הריתמיקה. עושה לה תקדימי, טקה. מבחינתי זו שפה. אנשים לא מבינים את זה. לך, עשה מה אתה מבין. תקתיקה, מה שבא לך. אנחנו נבין את השפה. רגע, זה מתוח פה. אני לא צריך את זה, את יודעת מה? תעזבי את זה. שישמעו. רק קח את המיקרופון, או שתדבר קרוב, או שישמעו מה שאתה רוצה. שאלה, אם אפשר להוריד אותו למטה? לא נראה לי שהוא מספיק ארוך. יש אותך? יש, עובד פגז. יש. הכנותם מראש.
היה לך שם איזה פיל אחד, ג'ון בונאם, לד זפלין, אחי. יפה מאוד. מה, מגניב לגמרי. גרוב. חייב להגיד שזה באמת זכות כאילו לא נורמלית, לעבוד עם אנשים כאלה. שמעבר לזה זכות לא נורמלית לעבוד איתך, מה את מדברת? מעבר לזה שמוזיקאים הם החברים הכי, כאילו, הם עושים איתי את הדבר הכי אישי בעולם, וכאילו, תראה לאן זה מתפרץ, זה פשוט מטורף. אני כל פעם, אני יודעת עליהם מבינים את זה. לא, זה מגניב לגמרי. אז אני רגע רוצה, לא יודע, עבר כבר שעה וחצי, אני יכול לשבת פה עוד 3 שעות נראה לי. אני רוצה רגע לחזור אלייך, רנה. אני רוצה לשמוע את עוד שיר שלך. וא', תספרי לי רגע על השיר, לפני שאת שרה אותו. אז כן, אז השיר האחרון שהכנו להיום, זה לרוסה פלורנס, זאת אומרת, הפרח, זה בעצם שיר שהוא גם, הוא הכי מוכר בלדינו, אבל יש פה את הנגיעות, לפי דעתי, הכי עמוקות. זאת אומרת, גם המנגינה שלו, ברגע שתשמעו אותה, היא לא מוכרת רק לנו, כאילו, העדה הספרדית. זה ממש, זה מלקוח מהלחן בעצם של צור משלו, שזה באמת, נראה לי כולם מכירים, וזה משהו, בעצם בחרתי את השיר הזה, כי בעצם היהודים, בהמון המון שירים, לא רק בזה, לקחו השפעה מטורפת, אם זה גם, זה ממש דוגמה, פשוט לקחת מפיוטים ולקחת לצורך העניין, אפילו מהמסגד יש לנו אפילו שיר כזה בלדינו, אפילו מהנוצרים, כאילו זה פשוט שילוב כזה, ובחרתי, אמרתי, זה שיר מאוד יפה, זה שיר שאני גם אישית, כאילו, בוא נגיד, הכי גדלתי עליו, זאת אומרת, אם את השיר הראשון שגדלתי עליו זה זה, וכן. למי את מקדישה אותו? למי אני מקדישה אותו? אני חושבת בכללי כל מי ששומע, לחברים ששומעים אותי, לאמא. כאילו, שזה שיר אהבה, כאילו, לא, זה לא הכי נחמד בעולם. לא, הכל בסדר, הכל טוב. אבל את הביצוע עצמו, אז כן, בטח. שיר אהבה שנאה. ממש, כמו כל שיר בלדינו. לא, מה, גם שנאה זה רגש חשוב. כדאי להתייחס אליו. אז הבמה שלכם. הייתי גם שיר, שימו קודם גם שר, אבל שיר תשך. Mi alma más escurece, sufriendo del amor. Mi alma más escurece, sufriendo del amor. Los vilicos cantan, suspiran del amor, y la pasión me mata muchísimo mi dolor, y la pasión me mata muchísimo.
מגניב לגמרי. האמת שהסתכלתי והייחתי ועברתי אחד וראיתי איך כל אחד מתחבר למוזיקה. והסתכלתי עליך, ואתה כאילו מבחינתך, מה שנקרא, הכל קל. אתה כאילו... קוראים לזה מבט של בסיסטים. זה הגישה שלי לחיים, בעיקרון. לא, אני חייב להגיד שזה היה מאוד, כאילו, היא עוצמת העיניים, הוא מתחבר לסקסופון, אתה הכל עובר לידך, מה שנקרא, מגניב לגמרי. כן. שזה מגניב, נולדתי בסיסט. שזה ממש כיף לראות את זה, זאת אומרת, שום דבר לא מלחיץ אותך, אתה גם ברור לי שאתה אף פעם לא טועה, מה שנקרא, אתה... הייתי פה גם, וכל השירים לא, תן לי להרים לך. לא, אבל אני אומר שזה מאוד, אני אומר לכם את האמת, אני רואה אתכם, כאילו ילדים צעירים, אתם אפילו, אתם פחות מחצי מהגיל, בסדר? אז... אבל זה ממש ממש כיף לראות את זה. איך אתם מחוברים למוזיקה, ואיך אתם עושים דברים באמת מגניבים. תשמעו, כיף לי. באמת כיף לי. לגמרי. כיף לנו. כיף לנו להיות פה. תשמע, גם באמת, איזה מקצועיות, כיף לעבוד איתך. לא, עד כה, אני חייב להגיד, אני ממש נהנה, עד עכשיו פרגנו אחד לשני. תשמע, אתה מגיש מעולה. כיף לעבוד איתך. זה מזל של מתחילים, עזוב. אני רגע רוצה לשאול שאלה, אנחנו צריכים לסיים, לצערי, ותומר כבר נמצא כאן, אז אנחנו כמה דקות נסיים, אבל לפני שנסיים, אני רוצה רגע שתספרי לי על דניאלה. בטח. תספרי לי קצת. זה דניאלה, זאת אומרת, דניאלה, עכשיו מכירים אותה, היא חיילת, כאילו הייתה חיילת בנחל עוז, מוצב נחל עוז, ונחטפה ב7/10. עכשיו, מעבר לזה שזה נשמע כזה, אני מדברת על מישהו רחוק, אני מדברת על חברה שהיא כמו אחות, ממש. 8 שנים, אנחנו מכירות. למדנו ביחד במגמות המוזיקה, שניהם גם בחטיבה וגם בתיכון, והיא נחטפה, ועכשיו זה כבר עוד מעט 200 ימים, אני חושבת. ומאז אוקטובר, כאילו, כל כך מוזר לי שעכשיו אנחנו עוד מעט לקראת סדר פסח, והיא לא כאן. כאילו... זה פשוט, כאילו, אני חושבת שכל המחשבות שלי, כל ההתנהלות שלי, הכל, זה רק עליה, כל הזמן. מעבר לזה היא מוזיקאית דבר ראשון מהמעלה הראשונה. זאת אומרת, יש לה המון המון השפעה על מי שאני היום, על המקצועיות שלי במוזיקה, על מי שאני, ובכלל על האדם שאני. זאת אומרת, היא הייתה שם כשהתאהבתי פעם ראשונה, היא הייתה שם כשנשבר לי הלב פעם ראשונה, היא הייתה כשהיא ניסה לעזור לנו, היא הייתה שם, הייתי באה אליי, היא כמעט כל יום במהלך, כאילו גם בחד, גם בתת, כאילו היא הייתה שם בכל דבר שעשיתי. עכשיו, ברעיון הראשון שלי שעשיתי לפני 2 היא כתבה לי ודיברה איתי, וממש, וכזה קצת מוזר לי לעשות את זה פה, והיא לא שומעת. אני רוצה להאמין שהיא שומעת, אבל כן, היא כתבה לי שזה... כמה היא מאמינה, היא כל כך, תמיד היא כל הזמן, היא האמינה בי ונתנה לי ועזרה לי, וכאילו, ברעיון הראשון היא פשוט, כאילו אמרה, זה אבן דרך, לעומת כל דרך שתעשי, אני, בגלל זה ממש כאילו מוזר לי עכשיו שאני עושה את הרעיון השני שלי, והיא לא שומעת, כאילו, לא כאן. האמת שאת הרעיון הראשון שלך עשית אצל קובי זרקו, נכון. קובי היקר, אני חייב להגיד. אדם מדהים, כן. הוא היה פה לפני 2, ואני תמיד אומר שהוא מחיה את שפת הלדינו. לגמרי. זה לגמרי קובי היקר. האמת שלא נשאר לנו כל כך הרבה זמן, אז אני רוצה רגע, ברשותכם, לעשות איזשהו סבב קצר של כל אחד. אנחנו בפסח, זה חג של התחלות חדשות. הוא לא יהיה שמח, זה בוודאות. משמעית. והוא גם לא יהיה שלם. ואין בו חירות. זה הדבר הכי זה. שזה רק קשה לי לחשוב על זה, וכשאת מדברת על דניאלה ועל כל אותם... חברה של כמו אחות, זה... חטופים וחטופות, ופתחנו את התוכנית שם, אז אני אעשה רגע איזשהו סבב, ונתחיל איתך
כמה מילות סיום. קודם כל היה לי כיף ממש. בתכל'ס זה פעם ראשונה שלי שאני עושה כזה דבר, שאני בא לרדיו כאילו, ואומרים לי בוא לרדיו, שעתיים, מדברים וזה, בדרך כלל זה פחות הקטע שלי, אבל היה ממש מגניב. לא יודע, אמרת כאילו על פסח שמתקרב על כל המצב הדפוק שאנחנו נמצאים בו, אז כאילו הדבר היחיד שאני יכול לאחל, לקוות, זה א', שכל החטופים יחזרו, זה מן הסתם כמה שיותר מהר. בחג הזה אנחנו צריכים חירות יותר מאי פעם, נראה לי. וגם, שוב אני מתחבר לעניין של בריאות הנפש, כי זה יושב אצלי קרוב, שכל החיילים שנלחמו והקריבו את גופם, וגם את נפשם, שיטופלו ושיחלימו. אמן. שכל החבר'ה, כל נפגעי הנובה והפסיידק והמסיבות למיניהם, שיש לי משם המון חברים, שגם ישתפר מצבם כמה שיותר מהר. וזהו, היה ממש מגניב להיות פה. יאללה, פגז. רנה. זה משהו באמת ותודה רבה, כאילו, לעמדים. אני רוצה גם להודות לחבר'ה שלי שנמצאים כאן, שמעבר לזה שמנגנים ומוזיקאים מדהימים, זה אנשים שעושים איתי את הדבר הכי קרוב בעולם. אני רוצה להגיד שבאמת היה לי מדהים והיה לי כיף, ובטח להביא את הלדינו, סוף סוף קצת כתבת הבמה, ואני באמת ממשיכה לעודד גם את האנשים שבדור שלי, בגיל שלי, דווקא להמשיך, ולא ללכת במה שנקרא, לתפוס את הקצב בעולם של העולם הגדול, אלא לבוא ורגע לנסות לבדוק את המסורת ואת השורשים, זה הדבר הכי חשוב מבחינתי, וכמובן בטח שכל החטופים שחזרו, בפרט החברה שלי. וכן, שיהיה חג סבבה, כאילו כמה שאפשר. אז אני יכול, תכף נדבר על התוכניות הבאות, אבל נראה לי שיש לכולכם פה מקום, אני באהבה גדולה, בשמחה רבה ארח אתכם. מה אתה אומר? כמה מילים לסוף? תשמע, אני אוהב מילים. אז אני אנסה לעשות את זה, אבל יפה ומתומצת. אני מאוד נהניתי בשידור, תודה רבה לך על המקום, ואת האמת שאתה באמת בחור טוב, מה שחוויתי עד עכשיו בחדר, ונורא נהניתי לעבוד איתך, וגם בכללים כולכם, בתור מוזיקאים, מעריץ אחד ואחד מכם. לגבי התקופה, מן הסתם, שמאוד קשה, אבל אני אהיה קצת אופטימי, אם אפשר, לצד כל החושך, וגם בכל חושך, תמיד בסוף זורחת השמש, אז להאחז בתקווה ולא לשחרר את זה לגמרי, כי תמיד יש כאילו לאן לכוון. אמן. קודם כל מבחינת השידור, אז גם לי, אני אעתיק ממנו, גם לי היה מאוד מאוד כיף, ומאוד כיף לעבוד איתך, ונורא כיף להגיע, ותשמע, לומדים מהטוב ביותר, אין מה לעשות. מבחינת המצב כרגע, זה לא פשוט וזה לא קל, וזה בכלל, זה לא כיף להעביר את החג בתחושה שבאמת חסרים לנו אנשים, שגם לי התמזל מזלי ואף אחד מהחברים שלי לא קרה להם המצב הזה, אבל זה בהחלט לא קל גם כאדם שחווה את זה מאנשים שרחוקים ממנו יחסית, זה עדיין לא מצב קל לדעת שאנשים במדינה שלך, שאתה בעצם מרכיבים סוג של חברה אחת, נעלמו להם יום אחד, באכזריות. אני מאחל לכולם לחג שיעריכו את המשפחות שלהם אמן. את המצב שלהם כרגע, ואני מאחל לכולם רק טוב לחג. אמן. כן. אהלן. אני גם, כמו שאני אגיד, כמו כולם בערך, מאוד נהניתי בתוכנית הזאת. אני חושב שהתוכנית הזאת חיברה באמת הרבה נושאים של מוזיקה, של כל העניין של העדה הספרדית, בזה וכל זה, חיבר אותנו הרבה מאוד למשפחה ודברים כאלה, ואני חושב שזה גם, זה קצת מצחיק בזמן כזה שמאוד מחזיר את כולם למציאות, והקושי הזה והאכזריות הזאת של התקופה, שאנשים חטופים, שזה פסיכי, ואז כאילו אתה חושב לעצמך, מה, ואנחנו יושבים פה באולפן ומנגנים, וזה.
אבל אני חושב שזה גם משהו שהוא חשוב איכשהו לחזור לשגרת לעשות אותו. שאני חושב שהרבה אנשים מסתכלים על זה לעשות דברים שנחשבים כיפים, דברים למרות שכאילו, אני חושב שזה חשוב לעשות את הדברים האלה. להמשיך את מעגל החיים. זה לא להתעלם מהמציאות, זה לא דברים כאלה, אבל זה... לגמרי. זה משהו כמו, כאילו באמת להראות לעולם שאנחנו יותר חזקים מכולם. שאנחנו יכולים להמשיך הלאה ולהתמודד, ואנחנו יכולים להמשיך גם בדברים שאנחנו היינו עושים לפני זה, כן, וגם, שוב, שכל החטופים יחזרו, שכל החיילים יחזרו, וכן, להגיד, המילה לאומה, שתשמע פה בתוכנית, כן. אז אני אסכם את זה, אני רוצה להגיד לכם תודה רבה לכם שבאתם. מייבשת ליבשת ברשת, הרדיו החברתי הראשון, הכה עוזר לאנשים, שיהיה לכולם פסח עם בשורות טובות לנו ולכל עם ישראל. תודה רבה לכם, אנחנו ניפגש פה בעוד שבועיים, שיהיה לילה טוב לכולם. הרדיו החברתי הראשון.